פרק ב' ונפש כי תקריב קורבן מנחה לאדוני, סולת יהיה קורבנו, ויצק עליה שמן, ונתן עליה לבונה, והביאה אל בני אהרון הכהנים, וקמץ משם מלוא קומצו, מסולתה ומשמנה, על כל לבונתה, והקריב הכהן את הזכרתה, המזבחה, אישי ריח ניחוח לאדוני, והנותרת מן המנחה לאהרון ולבניו קודש קדשים מאישי אדוני. וכי תקריב קורבן מנחה מאפי תנור, סולת חלות מצות בלולות בשמן, ורקיקי מצות משוחים בשמן. ואם מנחה על המחבת קורבנך, סולת בלולה ושמן מצה תהיה. פתות אותה פיתים, ויצקת עליה שמן, מנחה היא. ואם מנחת מרחשת קורבנך, סולת בשמן תעשה. והבאת את המנחה אשר יעשה מאלה לאדוני, והקריבה אל הכהן, והגישה אל המזבח. והרים הכהן מן המנחה את אזכרתה, והקטיר המזבחה, אישי ריח ניחוח לאדוני, והנותרת מן המנחה לאהרון ולבניו קודש קדשים מאישי אדוני. כל המנחה אשר תקריבו לאדוני לא תעשה חמץ, כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו אישי לאדוני. קורבן ראשית תקריבו אותם לאדוני, ואל המזבח לא יעלו לריח ניחוח, וכל קורבן מנחתך במלח תמלח, ולא תשבית מלח ברית אלוהיך מעל מנחתך, על כל קורבנך תקריב מלח. ואם תקריב מנחת ביקורים לאדוני, אביב כלוי באש גרש כרמל, תקריב את מנחת ביקוריך, ונתת עליה שמן, ושמת עליה לבונה, מנחה היא. והקטיר הכהן את אזכרתה, מגרשה ומשמנה, על כל לבונתה, אישה לאדוני.